ריאל מדריד היא הקבוצה שזכתה הכי הרבה פעמים בליגת האלופות. ההישג הכי מדהים זה 4 פעמים ב-5 שנים שפשוט ניצחו שנה אחרי שנה, וזה היה מטורף לגמרי. השנה הם אפילו שברו את השיא הזה וזכו בזכייה שאף אחד לא חשב שהם יזכו בה בתחילת שנה בחיים. הם עברו את הפרויקט של פריס סן ג'רמן של מסי, אמבפה ונאמר. ברבע גמר הם עברו את צ'לסי המאומנת בטירוף של טוחל וקנטה הגדול. בחצי גמר הם עשו בכלל, זה היה טירוף גדול, שהם עברו את אחת הקבוצות הכי טובות בהיסטוריה של פפ גוארדיולה ומנצ'סטר סיטי. ובגמר תצוגת ענק של קורטואה, וניצחו את ליברפול עם כל ההיסטוריה והווינריות של ריאל מדריד המטורפת הזאת לגמרי. אבל האם ריאל מדריד הזאת היא זאת הקבוצה הכי טובה אי פעם בליגת האלופות שזכתה במפעל? או, עכשיו אנחנו הולכים לסרטון של היום. היום אני אדרג את הקבוצה הכי טובה בהיסטוריה שזכתה בליגת האלופות לפי דעתי, כמובן בשנים שאני ראיתי מ-2005 של ליברפול עד 2022 של ריאל מדריד כולל. הטירליסט של היום, קבוצה טובה, קבוצה טובה מאוד שזכתה, קבוצה מצוינת אבל לא מההיסטוריות, מהטובות אי פעם אבל לא הכי טובה, והאחרונה זאת הקבוצה הכי טובה בהיסטוריה שלפי דעתי זכתה במפעל באותה שנה. אני אשאיר פה לינק למטה, אני רוצה שגם אתם תעשו את הטירליסט הזה ותתייגו אותי, ויאללה. בוא נתחיל. טוב, אז בוא נתחיל. הקבוצה הראשונה זאת ליברפול. ליברפול של 2005. הגמר עצמו, זה מאוד טריקי, כי הקבוצה עצמה, אני לא זוכר אותה כקבוצה. כל מי שזכתה בליגת האלופות, כמובן, קבוצה טובה. אבל אני לא זוכר אותה כממש ממש טובה. אני זוכר שהיה גמר טוב. אז ממה שאני זוכר, קבוצה טובה מאוד. 3-3, קאמבק מטורף במחצית. 3-0 מילאן עם קרספו, והיה להם קבוצה מטורפת. מילאן היו פייבוריטים, חד משמעי לקחת את הגמר הזה. ועובדה, הם נקמו בהם ב-2007. בלי יותר מדי חפירות, זה ליברפול. הבא בתור זה ברצלונה 2006, שניצחו בגמר את ארסנל 2-1, שארסנל היו קבוצה מצוינת שקיבלו את ארסנל 1-0, גול בנגיחה. בלטי הפקיע, ומי הפקיע עוד? 2-1, בלטי ואתו. אתו הפקיע 1. בעיקר רונלדיניו, רונלדיניו היה שם. אני אשים אותם כאן, קבוצה טובה מאוד. קבוצה טובה מאוד, לא יודע אם מצוינת, לא זכור לי מצוינת. זכור לי קבוצה טובה מאוד עם רונלדיניו. טוב, על מילה נגיד אני סגור. קבוצה מטורפת, לא מהטובות אי פעם. הכדורגל האיטלקי היה מצוין באותם שנים. אינזאגי היה אדיר, בגמר צמד מטורף. יונייטד, אני אסביר למה אני שם אותם פה. בא לי להגיד כקבוצה הם אמורים להיות כאן, אבל הרונלדו הזה היה גדול. הרונלדו הזה של 2008, כל השנים האלה בהתחלה, הרונלדו של התרגילים וכל מה שהוא היה עושה, הוא היה ממש ממש גדול. אז אני אשים אותו פה. תחת של אברהם לא הספיק עד הגמר עצמו, אנלקה וטרי ריסקו לו את הגמר הזה, וזה היה אמור להיות אחרת לגמרי, אם טרי פשוט היה מפקיע את הפנדל הזה. טוב, 2009, מהטובות אי פעם, אבל לא הכי טובה. זה עניין של דעה בסופו של דבר, יש כאלה אפילו שגידו לי מה פתאום, היא הכי טובה. זה היה השיא של צ'אבי, איניאסטה וכל אלה. זה לא השיא של לאו מסי לפי דעתי, בגלל זה אני לא אשים אותם שם. קבוצה ממש ממש טובה, זכו בכל התארים, היו מרשימים מאוד. אם היה ור ואת כל הדברים האלה, אני לא בטוח שהם היו אפילו עולים לגמר, כי מה שקרה שם עם צ'לסי בסטמפורד ברידג' זה לא היה אמור לקרות. 700 פנדלים לא נשרקו, מה שקרה עם דרוגבה וכאלה, ותאמינו לי, כבר מפריע לי הדרך בסופו של דבר. אינטר 2010, לא מרשימה. אני לא יודע איך להגיד את זה, אתם תגידו לי מה, אבל הם עברו את ברצלונה אי של 2010, קבוצה ענקית וזה, כל נכון. קבוצת כדורגל, אני לא יכולתי לראות אותם, לא נהניתי מהם, לא תפסתי את הראש, הבונקר שלהם מגעיל אותי, מיליטו היה מדהים, בא לי לשים אותם אפילו טיפה יותר למעלה בגלל מיליטו, שהיה באמת, זה, הוא נתן עונה אחת טובה בחיים שלו, אבל עונה הכי טובה שיש ב-2010, והזכייה הזאת הייתה מדהימה כי אף אחד לא ציפה לה. שיקחו אותה באינטר. טוב, אז יש עכשיו את ברצלונה 2011, אני עדיין לא אדרג אותם, יש כמה קבוצות שאני באמת מתלבט עליהן בסרטון הזה מהכי טובה בהיסטוריה, אז אני... ברצלונה זאת אחת מהם של 2011, אז אני פשוט אעבור הלאה. צ'לסי 2012 פה, אני אסביר. נקמה הכי מתוקה שיש על ברצלונה של 2009, כי פה הם לא הגיע להם בשום צורה לעבור, אבל לעצור את מסי פריים של 12 ואת כל ברצלונה של 12 קבוצה, וואו, שהם עצרו אותם אחרי השחייה ב-11 בחצי גמר, רק על זה מגיע להם להיות פה. כקבוצה עצמה, אני זוכר את דרוגבה שהוא היה באמת סנסציה של שחקן על הגב שלו, במיוחד בגמר באלנס ארנה. ביירן מינכן 13. קבוצה אנדררייטד בטירוף. ריברי ורובן בסיס שלהם, הם חיסלו את כולם, באמת, הם הגיעו לגמר נגד דורטמונד, בצדק, מטורף, חיסלו את ברצלונה, סליחה, הם נתנו להם 7-0 בסיכום השתי משחקים שלהם, הגיעו לפה ב-2013 אחרי ההפסד ב-12 לצ'לסי, שהם היו צריכים לנצח שם, אבל לא, לא מה שקרה מול הקהל הביתי. ריאל מדריד 14, פה. אחרי זה אני אחליט עם פה, כל הגרמניות, שלקה, דורטמונד וביירן, בגמר הם עברו
את אתלטיקו מדריד בערכה. גול של רמוס שהציל אותם, אבל הגיע להם לקחת את המפעל הזה. פשוט דרסו את ביירן. ביירן בתות תקופה, כל ה-2010 עד הזה, 15-16, כל השנים האלה, היו קבוצה מוגזמת, והם פשוט דרסו אותם. רונלדו של אותה עונה, רק על העונה שהייתה לו שם בצ'מפיון, שעד עכשיו לא שברו אותה דרך אגב, 17 גולים, 2014, אם אני לא טועה, של הלדיסימה של ה-S השחיות. נשים אותה פה, ובואו נעבור לקבוצה הבאה. MSN, פה. גם, אין יותר מדי מה להרחיב. שלישיית ההתקפה, דעתי ולדעת הרבה אנשים, הטובה בהיסטוריה מבחינת מספרים של שחקני התקפה כשלישייה הם הפקיעו הכי הרבה. לא בהכרח הביאו הכי הרבה תארים, ה-BBC הביאו יותר תארים. לא, אתה יודע מה, זה לא בטוח יותר תארים, יותר צ'מפיונס הם הביאו. אחד מהפריימים הטובים של מסי ביחד עם 19 וביחד עם 12, נאמר פריים שזכיתם לראות אותו, סוארז. שנה לפני הפריים שלו, שהיא 16 גם, היה מדהים. דומיננטיות מוחלטת מול יובנטוס, בר ממש טוב, ויובנטוס הזאת הייתה קבוצה טובה, איפה את ריאל מדריד בחצי גמר. זה לא סתם קבוצה. ריאל מדריד 16 זה קבוצה מעניינת. היה לה חצי גמר מאוד שקול ולא זכור בהיסטוריה של אף אחד מול מנצ'סטר סיטי. באמת שקול מאוד, עברו 1-0 בגומלין בברנבאו. הקבוצה הזאת של ריאל מדריד של 16 היא קבוצה מצוינת. אבל לא מההיסטוריות לפי דעתי, גם הגמר מול אתלטיקו מדריד זאת אותה קבוצה פחות טובה, הלכו לפנדלים שבקלות הם יכלו להפסיד אותם. לגבי 2017, כמו שראיתם, אני מתלבט איתם ביחד עם ברצלונה, אז אני אשאיר אותם פה, ועכשיו אנחנו נעבור ל-2018. ריאל 18, גם, קבוצה ענקית. ראיתי את מי הם עברו, הם עברו את פריז, הם עברו את ביירן, הם עברו את יובנטוס. זה השנה של המספרת, 2018 זה השנה של המספרת, של ה-3-0, אבל קבוצה ענקית לגמרי. תחושה שלא לוקח כדור זהב. אם אדון סלח לא נפצע בגמר, לא יודע להגיד לכם, ריאל מדריד מנצח את הגמר הזה. ליברפול 19, דעה לא פופולרית, ליברפול 18, שהפסידו למדריד, קבוצה טובה יותר. ליברפול 19, קבוצה טובה. ון דייק, סליחה. פריים ון דייק כמובן, היה בלם מדהים. זה השיא של ון דייק. ויש הרבה שיגידו לכם שמבחינת עונת כדורגל, העונה הזאת של ון דייק הייתה העונה הכי טובה בהיסטוריה של בלם בקבוצת כדורגל. ביירן 2020, הם כאן מסיבה מאוד פשוטה. מי שלא יודע, אני אתן לכם נתון מאוד מעניין. ביירן 2020 זאת הקבוצה היחידה בהיסטוריה, זה כמובן היה בשנת הקורונה, שהיה בה, לא היה שתי לגים, שני לגים, בנוקאוט היה רק לג אחד, אבל זה עדיין לא משנה את ההישג עצמו שהם עשו. ביירן, הקבוצה הזאת, זאת הקבוצה היחידה בהיסטוריה שניצחה את כל המשחקים שלה בליגת אלופות. משלב הבתים עד לשמינית הגמר, רבע גמר, חצי גמר וגמר, הכל כמובן ב-90 דקות. היא לקחה את כל התארים, הקבוצה היחידה בהיסטוריה ביחד עם ברצלונה של 2009, שלקחה את כל ששת התארים. כמובן שכחתי מילה קטנה, אדון לוונדובסקי בפער עצום היה השחקן הכי טוב ונשדד, שלא היה כדור זהב ב-2020, הוא היה השחקן הכי טוב. אם היה יותר משחקים, יכול להיות שגם היה שובר את השיא של רונלדו, אבל הוא היה באמת מטורף. צ'לסי פה. גם, אותו דבר, ניצחו את ריאל, אבל זאת לא הייתה ריאל טובה. ניצחו את סיטי, סיטי היו מצוינים, אבל גם, אם סיטי היו מנצחים, הייתי שם אותם פה. כאילו, אחד מעל, לא משהו יותר מדי, לא זכור לי צ'לסי כזאת מוגזמת, זכור לי קנטה מאוד מאוד מוגזם, ושיטת אימון נכונה של טוחל, ואני חושב שאני אעלה פה את אינטר לכאן, אני חושב שאני מתפזר עם אינטר, כי הם עברו עדיין ברצלונה הענקית, אני מתפזר עם אינטר, אז אני משנה את הדעה שלי כאן, לא חושב, אין כאילו משהו באתם למטה, לא חושב. ריאל מדריד 2022. פה. כל הניצחונות בסופו של דבר, אופי, מנטליות, מנהיגות, בנזמה, עונת צי, כדור זהב מוצדק, הכל בסדר גמור. בגמר, לא היו קבוצה שצריכים לנצח, ניצחו נטו על הניסיון, ליברפול היו טובים יותר, אבל קורטואה אחד עשה את ההבדל, כל פעם מישהו אחר התעלה. עכשיו, הדרך הזאת שהם ניצחו, הם ניצחו את כל הקבוצות הכי טובות שאפשר. זה המסלול אולי הכי קשה, אם לא הכי קשה, שאפשר לעשות כדי לקחת ליגת אלופות, ורק על זה הם נמצאים כאן. כקבוצה אוברול מבחינת יכולת, לא חושב שהם נמצאים משאר הקבוצות האלה, בגלל זה אני שם אותם כאן. אבל הם ראשונים משאר הקבוצות האלה, כי הדרך שלהם הייתה וואו, באמת, הכי טובה שאפשר. טוב, אני אגיד לכם מה עשיתי פה. שיניתי פה להכי טובות בהיסטוריה, אבל יהיה פה טבלה של 1-2. מי שאני שם יותר בצד שמאל, זאת מי שאני חושב שיותר טובה, אבל גם די שוויוני. אנחנו נתחיל עם ריאל מדריד של 17 שנמצאת כאן. הם ניצחו את נפולי בשמינית גמר. הם ניצחו את ביירן ברבע גמר. הם ניצחו את אתלטיקו מדריד בחצי וניצחו את יובנטוס בגמר. לפעמים זה לא בהכרח הדרך, זה הדומיננטיות. הם לא ניצחו, הם ריסקו את כולם, כל הדרך. אין יותר אייקוני ומפורסם מההופעה הזאת בגמר שהם עלו עם המדים הסגולים. זה היה מדהים, זה היה ייחודי, זה היה חדשני, זה היה יפהפה. ורונלדו נודל זה באמת שחקן שאתה
תזכור לכל החיים, והם היו ממש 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 קבוצה מעולה. באמת קבוצה מעולה, ולדעתי זו הגרסה הכי טובה של רמת רידיו. טוב, אז הגענו לברצלונה 2011. אז ברצלונה 2011, זאת הקבוצה הכי טובה בהיסטוריה. לא בהבדל גדול, ואני אסביר למה. חצי גמר, זה כבר טירוף. קודם כל, הגול הכי גדול בהיסטוריה של ליגת אלופות מבחינת גול, זה גבולי, שתי גולים הכי גדולים, זה עניין של העדפה אישית. יש את המספרת של קריסטיאנו, ויש את הגול של מסי עם הדריבל נגד ריאל מדריד בברנבאו. כל אחד במשהו מעדיף. אני נותן לכם למטה להגיב מה אתם מעדיפים. אני תמיד אלך עם מסי, אז הגול הזה בדריבל לדעתי יותר מרשים אותי. הגמר עצמו, מעולם, שום שחקן לא קיבל ציון 10 בגמר ליגת האלופות, זה השחקן היחיד שעשה את זה. לא רוצה לדבר רק עליו, כקבוצה עצמה, הם שלטו בכדורגל, הם דרסו את כולם. לא זוכר שחייה כל כך קלה בליגת האלופות כמו השחייה הזאת של 2011, זה היה מובהק מרוב כמה שזה היה קל. והדרך שהם שיחקו את המשחק עם הדאבלים והזה וזה, כל הטיקי טאקה, כל מה שהיה שם. אז זה הסרטון שלי להיום, זאת הרשימה שלי, אני מקווה מאוד שנתתי לכם סרטון אחר לגמרי ממה שאתם רגילים. תמלאו את הטירליסט הזה ותשלחו לי אותו גם, אני מחכה לראות ממש. ונתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים, תודה רבה לכם על הכל. יאללה ביי.